אנחנו נמצאים כאן בכנסת על מנת לנהל דיון סביב סוגיה שנויה במחלוקת. יש האומרים שורש הסכסוך הישראלי-פלסטיני. סוגיית הפליטים הפלסטינים וזכות השיבה. נמצאים איתנו ארבעה חברי כנסת מהאופוזיציה שהסכימו להשתתף. חברת הכנסת קסניה סבטלובה מהמחנה הציוני, חבר הכנסת ג'מאל זחאלקה מבל"ד הרשימה המשותפת, חבר הכנסת מוסי רז ממרץ, אלן, וחברת הכנסת עאידה תומא סלימאן מחד"ש הרשימה המשותפת. אז ברשותכם חשבתי שנתחיל בשאלה כללית, וזהה לכל אחד, שתהיה לכם דקה להציג את עמדתכם בקצרה. איך לתפיסתכם צריך להתמודד עם סוגיית הפליטים הפלסטינים וזכות השיבה במסגרת של תהליך של פיוס ושל שלום בין העמים? אז קסניה, נתחיל איתך. בסדר גמור, אני חושבת שזו סוגיה שהיא שורשית, ואם לא מתייחסים לסוגיה הזאת, אז לא יהיה גם פתרון, כן? כי אנחנו יודעים מה קרה בהסכמי אוסלו, כאשר השאירו בעצם את כל הסוגיות החשובות באמת, השאירו אותם ליותר מאוחר. אני מאמינה שהפתרון של פליטים בכלל, כאילו, כן, פליטים פלסטינים, גם יש פליטים יהודים שברחו ממדינות ערב, כן, הוא צריך להיות מוסדר בהסכמים הכוללים, כאילו, כן, שיחתמו בין שתי המדינות. כאשר תקום מדינה פלסטינית, ואני מקווה שהיא תקום, כן, ואנחנו לא נהיה אלה שאנחנו בעצם דור אחרון של פוליטיקאים שעדיין מדברים בזמן עתיד על הדבר הזה, ולא רק על הזדמנות שהתפספסה. אז כמובן שמדינה פלסטינית העתידית היא תהיה בית. לכל פליט פלסטיני שירצה לחיות שם, ויהיה כמובן זכאי לחיות שם, כמו שבדיוק פליטים יהודים, וכל מי שרוצה לחיות במדינת ישראל, הם יחיו במדינת ישראל. ופלסטיני שרוצה לשוב לשטח שנמצא כיום במדינת ישראל, שהוא במקום כן, שם? כן, אז אני יודעת כן, מה חושבים פליטים רבים, אני גם ראיינתי רבים מהם כאשר אני בעצמי עבדתי כעיתונאית. רבים מהם בעצם כשמדברים off the record, כן? כשמדברים on the record, אז ברור, כאילו, כן? לא דרמלה, חיפה, אקו, כאילו, כן? זה הבתים שלהם, גם אם מדובר בדור רביעי או חמישי. כאשר הם מחבים את המצלמות, בעצם, כן? אז רבים אומרים, הם מבינים, כן? שמבחינה ריאלית לא נוכל לחזור. הם מבינים היטב, בעצם, כן? שהכפרים שלהם אינם עוד. ג'מאל, מה? אני חושב שבאופן כללי, יש בכל מדינה חוק ויש בעולם חוקים. ואם אנחנו רוצים שהעולם יהפוך לג'ונגל ושהחזק יאכל את החלש, אז צריך ללכת לפי החוק הבינלאומי והחלטות האום בנושא הזה. החוק הבינלאומי הוא ברור מאוד בעניין מה שמוגדר כפליטי מלחמה, וההחלטות האום הן גם ברורות, החלטה 194 שמדברת על הזכות של הפליטים לחזור או לקבל פיצויים לפי רצונם. ההגדרה הנכונה של פליט היא, ולהבדיל ממהגר, היא שמי שנמנעה חזרתו, לא מי שיצא את הארץ, לא חשובה הסיבה. תודה. מוסי, זכות השיבה והפליטים הפלסטינים. טוב, זכות אני מתחיל מזכות השבות. לא יודע למה יש הבדל בעברית בין שבות לבין שיבה. הזכות עצמה קיימת לסבא שלי, שחזר לפה, או לקסניה, או לכל יהודי אחר אחרי 1900 או 2000 שנה. ולכן היא גם איננה יכולה להיעלם מהעולם לאחר 70 שנה. אז בעיניי, עכשיו כציוני, זכות השבות לכל יהודי היא קיימת, היא גם למעשה הוקרה על ידי הקהילה הבינלאומית, ולכן אני לא יכול לשלול שבות של אחרים. עכשיו, השאלה היא שאלת המימוש. זכות השבות של היהודים, השיבה של היהודים, איננה לכל מקום, וגם כך נכון שיהיה לגבי הפלסטינים. החוק הבינלאומי בנושא זו, בעיניי, טיפונת יותר מסובך ממה שאמר חבר כנסת זחאלקה, כי וראו פסיקת בית המשפט האירופי לזכויות האדם בקפריסין. זאת אומרת, הוא כן הכיר את הוא כן הכיר בצורך לחלוקה כלשהי. אם אנחנו הולכים לפתרון של שתי מדינות, שהוא הפתרון הצודק, בו כמובן לכל יהודי נשמרת הזכות לעלות למדינת ישראל בכל שלב, וכפי שאמרה חברת כנסת קסניה סבטלובה, לכל פלסטיני נשמר את הזכות לחזור ליחידה הזו, ארץ ישראל פלסטין בכל שלב. יכול להחליט שאם יש בשנה מסוימת כך וכך באים מכוח חוק השבות, אז 20% יבואו מכוח השיבה.
את מסכימה עם, מה שמוסי אמר? לא, כמובן שאני לא מסכימה לקטע שהוא התחיל לדבר על המימוש. או שאנחנו מכירים בזכות הבסיסית של כל פליט לחזור, הכרה קודם כל, שנעשה עוול, והעוול הזה נמשך כבר 70 שנה, מונעים מהאנשים האלה לחזור לבתים שלהם, לחזור למולדת שלהם, להתארגן בחיים נורמליים בתוך. וכשבאים לתקן את העוול הזה, יש סטנדרטים שצריך ללכת לפיהם. העולם כולו קבע לעצמו סטנדרטים שבהם הוא מתנהל. זה, אם זה בחוקים או אם זה בהחלטות של האום. החלטת האום 194 מדברת בצורה הכי ברורה על זכות שיבה, והזכות הזו היא גם קולקטיבית והיא גם פרטית. כלומר, גם כאשר חותמים על הסכמים, נשארת לאדם האחד להחליט לעצמו אם הוא רוצה שיבה או הוא רוצה פיצוי. כלומר, זה לא דבר פרוץ שעכשיו בגלל שמדינת ישראל רוצה להתחשב באינטרס כזה שלה או באינטרס אחר או במה שהיא חושבת כאינטרס, צריך לעוות את כל המוסכמות הבינלאומיות. אז אני רוצה לשאול שאלה בנושא הזה, באמת. בכלל, אני אשאל אתכם קצת שאלות שנפתח את הדיון. מדברים הרבה באמת על זה שיש זכות ושצריך להכיר בזכות. אבל אני חושב שלא מדברים קונקרטית, זאת אומרת, איך זה יכול להתממש? מהי, נגיד, תוכנית הפעולה? ואיך אפשר לצפות מהציבור היהודי לא לפחד מזכות השיבה, אם לא ברור בכלל מה זה אומר? מבחינתי, זה מתבטא בזה שאומרים שמי שרוצה יכול להגיע ולחזור. עכשיו, תשמע, הרבה מדובר, הכפרים נהרסו, אין למה לחזור. איך יכול להיות שאחרי 1900 שנה, כאילו, יש למה לחזור, ואחרי 70 שנה אין למה לחזור? ואם יוצאים מנקודת הנחה שצריך לעשות צדק, וצדק עם כולם, גם האזרחים היהודים שנמצאים שהמדינה השתמשה בהם כדי ליישב אותם על אדמות לא שלהם, וגם עם הפליטים הפלסטינים, תמיד אפשר למצוא פתרון. תמיד תישאר ההחלטה באם לחזור או לקבל פיצוי, ואני חושבת, קסניה אמרה את זה, יכול להיות שאנשים יבקשו פיצוי ולא יחזרו, תמיד זה יהיה גם כן חלק מהפתרון. רציתי לשאול אותך, אני מכיר את הפעילות שלך, אני יודע שאת חשוב לך שיהודים ישתלבו במזרח התיכון וילמדו ערבית, ואני מאוד מזדהה עם זה. בחוויה שלי, אני חושב שקצת שמענו את זה אולי בדברים של עידה גם ושל ג'מאל, זאת כן סוגיה שהיא מאוד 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 חשובה לפלסטינים. כשאני פוגש נגיד היום פלסטינים באמן או בגדה, ושואלים אותי מאיפה אני, ואני אומר להם מבאר שבע, והם אומרים לי, גם המשפחה שלי משם, אני רוצה לשוב לשם, ואני לא... אני מרגיש שהנוכחות שלי נתפסת כבעל חשבונם. ואז השאלה שלי, קודם כל, אם את כאילו גם חווה את זה, ואם את כן רואה תרחיש שבו יהודים דוברי ערבית, לא דוברי ערבית, מצליחים להשתלב במרחב מבלי שהפליטים יכולים לשוב למקום שהם תופסים אותו בתור המולדת שלהם, שזה גם כאן. תראה, אני קודם כל כמובן שנתקלת בזה גם. אני נתקלת גם בפגישה פרגמטית יותר של אנשים שאומרים, כן, היה מה שהיה, נגרם המון סבל, כן, בעיקר לצד שהפסיד במלחמה הזאת, לצד הפלסטיני, אבל אנחנו צריכים להתקדם. אנחנו צריכים להתקדם ולפתור את הבעיות שלנו בשביל הדורות הבאים. אנחנו אם נתקש על הפרות הקדושות, על עקרונות המקודשים שבשבילהם שפכו כבר כל כך הרבה דם וישפך עוד דם, אז מה נעשה בזה? מה נרוויח בזה? אז אני גם פוגשת את הגישה הזאת והיא משמחת אותי מאוד, כי זו גם הגישה שלי. ולמה, כמו שהיית אומרת, לא לאפשר לאנשים לבחור האם לשוב? אני חושבת שיש לנו הרבה מאוד גורמים פוליטיים, אינטרסנטיים, שבוודאי ישתמשו בסוגיה הזאת כדי לממש את מה שהם מטיפים אליו כל הזמן. אנשים כמו חסן נסראללה, למשל, אנשים כמותו ישתמשו בנקודה הזאת, כן, כדי לפגוע במדינה שלי. ואני לא מוכנה שמישהו, כן, שיגיד לי, תקשיבי, אני רוצה לחיות פה במקומך. לידי, כן. ביחד, כן. אבל לא במקומי. אוקיי, אז... אם נגיד השיבה, את יכולה לדעת שהיא לא תבוא על חשבון יישוב יהודי קיים. זאת אומרת שזה לא יוצר בעת פיתוח חדשה. אנחנו הרי מדברים על מה? אנחנו מדברים על ההפסקה של התנחלויות, כן? ומבחינתי הייתי, אילו אני ראש הממשלה, לא רק הייתי מקפיאה, כן, מזמן, אלא גם אומרת באופן חד משמעי, מוציאה את זה מחוץ לחוק.
כן, אי אפשר לעשות את זה ובאותו זמן לחתור להסדר מדיני, אוקיי, עם הצד הפלסטיני. אז אנחנו לא רוצים ליישב יהודים שם. אתה מדבר עם הצד שאומר, אנחנו אומרים כן להסדר. כן, אתה מדבר על הפרדה, אי אפשר... אז האדמה הזאת צריכה להיות זמינה לכל אותם פלסטינים שירצו להתגורר שם, במדינה פלסטינית עצמאית וריבונית, כן? מוסי, אני יודע שאתה תומך בפתרון שתי מדינות לשני עמים, שבמסגרתו רוב הפליטים לא יוכלו לשוב אל שטחי 48. אהוד ברק, הוא אמר בראיון לעיתון הארץ, אחרי שנכשלו הסכמי קמפ דיוויד, הלכתי לערפאת ומצאתי שערפאת לא רוצה לפתור את בעת 67, אלא את בעת 48. ערפאת מת, אבל עליי עדיין כועסים. לא סולחים לי על כך שחשפתי אמת שמוטטה את הדת החילונית של השמאל. העובדה שלא נתנו מענה לנקבה ולבעת הפליטים, היא זאת שמנעה הסכם. אז השאלה שלי, איך, למה מה שאתה מציע כן יעבוד, אם זה לא עבד אז? מסכים שצריך לפתור את בעיית 48. הבעיה היחידה היא לא בעיית 67. כשאומרים בעיית 48, אז אולי לאנשים מסוימים עולה הרושם שעצם הקמת המדינה בשאלה, בסימן שאלה, לא. או שעצם הכיבושים של שנת 48 בשאלה. התשובה היא לא, אבל שאלת... נקבה, כפי שרואה אותה הציבור הפלסטיני, או השאלה של החרבת כפרים, השאלה של פליטים, זו שאלה שבהחלט צריך להתמודד איתה. אתה לא יכול להגיע לשלום בלי זה. צריך להכיר בנקבה, אתה חושב? ולכן הזכרתי... כן, בוודאי, זה לא אומר ש... בוודאי שצריך להכיר בנקבה, מה, אתה יכול להתעלם מהנקבה? יכול להיות בינך לבין מוסי, מוסי אמר, צריך להכיר בנקבה. מצוין שהוא רוצה להכיר בנקבה. אנחנו, כפלסטינים, אנחנו, מבחינתנו, הסיפור ההיסטורי הוא, העבר, מבחינתנו, לא פחות חשוב מהעתיד. זה מהותנו, זה ה... על הנרטיב, אבל הייתה פה איזושהי הסכמה לנרטיב, אני חושב. לא, אין. שמעת את הנרטיב שלי, נראה מי יכול להסכים לנרטיב שאני מספר. אני אגיד לך, הנרטיב שלי הוא מנצח. זה לא נרטיב עם שווי ערך, למה? אני אגיד לך. זה לא נרטיב אם יש נרטיב של הציונות, יש נרטיב של הפלסטינים. למה? אני אגיד לך למה. לא בגלל שהפלסטינים הם אנשים דוברי אמת והציונים הם שקרנים, יש גם הרבה פלסטינים שהם שקרנים, לא פחות מאחרים. מבנה האמת שיש הבדל בין הסיפור של הקורבן לסיפור של המקרבן. זה לא אותו דבר. כלומר, לקורבן יש את ה... הוא רוצה שאנשים ידעו את האמת. אני רוצה לדעת איך גרשו 540 כפרים. אני רוצה שכולם ידעו איך נכנסו לשם, מה עשו, מה הפחידו, כיצד מנעו את חזרתם. אני תמיד גרסתי שמי שמתכחש לנרטיב של נקבה, הוא לא בטוח בנרטיב של עצמו. הוא מפחד מעצמו. ולכן הוא כל כך מפחד לדבר על סבל של עם אחר. זה לא יגרע מזכויותיו של העם היהודי, ממוסר של העם היהודי, מהבנה של מה מקומנו פה וכו'. אם אנחנו גם נלמד בבתי הספר שלנו ונדע בעצם כן מכיתה א' מה הראה לעם האחר, כן? מה ההיסטוריה כואבת. מזה מתחיל כל הסדר. בואו נסתכל על בוסניה, בואו נסתכל על רואנדה, בואו נסתכל על כל מקום בעולם. חייבים להכיר את הנרטיב, גם את כל הכאבים וגם את כל העוולות שנעשו, כן, וזה בשני הצדדים. אז לדעתי זה בלתי נמנע. ועוד פעם, הפרנויה הזאת, כן, אני אשתמש במילה הזאת, כן, היא מפתיעה אותי כל פעם מחדש. ממה אתם מפחדים? למה אתם כל כך מפחדים מהמילה הזאת, כן? כאילו שפשוט מוכנים כבר לעשור כל אחד לזרוק לכלא על מי ש... מבחינת הרבה פלסטינים, כמו שגם שמענו מג'מאל ועאידה, התיקון הזה הוא מעבר להכרה, הוא שיבה בפועל. אני חושבת שעוד פעם, כן, נעשו דברים כאלה ואחרים, צריך להכיר בהם, צריך להסתכל בעיניים לעבר של עצמנו, וכל אחד צריך לעשות את החשבון נפש הזה. אבל אני לא חושבת שעוד פעם, כן, גם כן, כציונית, אני לא חושבת שזכותנו על המדינה היא מוטלת בספק. הרי כל אחד יסכים, גם הרדיקל ביותר, שהוא לא יכול לבוא לבית שלו, אני יודע מה, בשפרעם, אם שם יושבת היום משפחה אחרת. אוקיי, ואם אנחנו מדברים על כך ש... שפליטים נגיד ישובו, ואם כרגע בבית שלהם נמצא מישהו אחר, אז הם יקימו ישוב ליד, לצורך העניין. יש גבול למספר ישובים שאפשר להקים, אבל אני לא בעד להקים ישובים חדשים. את ראית את התוכנית של סלמאן אבו סטה? הוא התווה תוכנית על המפה, ישוב ישוב, במילימטר, והוא התווה שאפשר לפתור את הבעיה בלי לפגוע באף יהודי. אבל אתה שומע את ההתנגדויות של מוסי ושל קסניה, זאת אומרת, מרבית הציבור היהודי בישראל, הכנסת, הם מתנגדים מהותית לרעיון הזה. הם רוצים שתהיה מדינה עם רוב יהודי, מדינה ליהודים. אז מה אפשר לעשות? איך אפשר לגשר בין שני הדברים האלה לדעתך?
פלסטינים שהסכימו אפילו לוותר רק להסכים על עשרות אלפי פליטים, וגם זה נדחה. אז אנחנו חיים במצב שבו אין פתרון פוליטי. אבל מאופן עקרוני ואופן אפילו תיאורטי, יכול להיות שפתרון בעיית הפליטים יהיה הרבה יותר קל במסגרת מדינה דו-לאומית. במדינה דו-לאומית יש שני לאומים, peoplehood, כל אחד יש את הלאומיות שלו, ויש להם זכויות מוגנות בצורה קונסטיטוציונית, ללא קשר למספרם באוכלוסייה. לכן אין את הפחד הזה ששיבת פליטים תשנה את המאזן הדמוגרפי ותפגע בהם. לעומת זאת, במדינה, במצב הקיים, יגידו לך שאת כל הזמן הטענה המרכזית היא, אם כי אני חושב שהיא לא היחידה, שזו מדינה יהודית ושיבת הפליטים תשנה את המאזן הדמוגרפי. מרגיש שיש לך שותפים יהודים בכנסת לחזון הזה, לעמדה הזאת? אתה הבאת את כאילו הכי קרובים לדעות שלנו. כן. ואנחנו בכל זאת לא הסכמנו, אבל... פעם ראשונה שיכולים לדבר בלי צעקות. כן. כלומר, דרך כלל כשאנחנו פותחים את כל משפט... זה פחות טוב לרייטינג. שמתקרב לשיבה, בטח יש צעקות בעולם ואתם לא שומעים שום דבר. כן. לא, אני חושב שזאת שיחה חשובה. זאת אולי הפעם הראשונה שמנהלים בכנסת דיון רציני על סוגיית הפליטים הפלסטינים וזכות השיבה. אני חושב שזה מאוד חשוב, גם כי אנחנו רואים שיש מחלוקת אפילו בין מפלגות שמאל יהודיות לרשימה המשותפת, וגם כי עד שלא נפתח את הנושא הזה, יהיה מאוד קשה להגיע לפיוס אמיתי בין שני העמים.